איזה גועל נפש. דוחף. ילדים, אתם שוב פעם רואים סרט רציחות שאני לא מרשה לראות? כבר 1000 פעם דיברנו על זה. ממש לא, אנחנו רואים את החבר של החברה של החבר שלי. עמרי, מה הוא אמר עכשיו? יש לך עיניים כל כך עצובות שאפשר לטבוע בהם. איך המכורים האלה שוב מתנשקים, יאללה, תחפשו את העיניים, גועל נפש! הם ממש שונאים את זה. כן, שיזהרו שזה לא יקרה גם להם. יש לך עיניים כל כך עצובות שאפשר לטבוע בתוכן. מה את חושבת שאת עושה עם רגידים ממני? מה את עושה? די! איך שימה, די! אני לא חמוץ! אני חמוץ! יאללה, מתחזים! די! מה את עושה? אמא לא! אמא! די! עיניים כל כך עצובות שאפשר לטבוע בתוכן. את יושבת עליי! בנים, תזדרזו, כי מי שמאחר היום אוכל אותה, אני לא מסיעה אף אחד היום. יאללה. תגיד משהו? רק לאחור היום. הרבה פחות אסרטיבי, לא? תראה אותו. מי אתמול לא ככה? דניאל, רוצה טוסט? תראה, הוא אפילו לא ניגש למקרר לקחת חלב. אני אעשה. אמא, מה מתוק? אני לא הולך לבית ספר היום, טוב? אוקיי, בסדר גמור. אוקיי. נראה לי בדיכאון. ממה? ממה? חסר? בגיל הזה כל ההורמונים והבלגנים בבית הספר, מה אני רציתי למות בגילו? קובעת לו תור לפסיכולוג. תגיד, שגעת? מה? את השתגעת, זה 500 שקל לטיפול. סליחה, שיצא מזה לבד. תגיד, אתה נורמלי, אם הוא יתאבד. לפחות זה חסכוני, את יודעת כמה בוקסות כאלה הוא גומר בשבוע? תגיד, אתה נורמלי? מי יתאבד? לא קשור לך, עומריקי. עומריקי, לא הכל קשור אליך. בסדר. הלו. היי, נטשה, מה קורה? נטשה, אתה מבין? נטשה. עכשיו נרגעת? מתאבד, עשית ממנו. נטשה, הכונפה הזאתי? עדיף כבר להתאבד. הכל לא שומע. תגידי, אמא, מה מתוק שלי? אם אני הייתי במצוקה, את היית עושה הכל בשבילי, נכון? ברור, ברור. אז אמא, תשמעי, אני במצוקה. מה קרה? אני צריך לנסוע לבית ספר. יום טוב שיהיה לך. קדימה. קדימה. השמורה הזאת, לך תן לשירות. וואלה, לא אכפת לך? להפך. העסקתי אותה בתיכון, והיא בטח לא שכחה לי את זה. לך, לך, נו, לך. אתה לא מאמין, לא רק שזכרה אותי, אמרה שלא השתניתי בכלל. נכון, נשאר לך אותו חיוך אידיוטי של בתול, בדיוק כמו שהיה לך בתיכון. תן לי את הטלפון שלה. יופי לך. מה, אתה מקנא? פרגן לך. פרגן! פרגן, תזמין אותה לסרט, קח אותה לשתות איזה דרינק, ואז רוב איתה ילך לבית. קח אותה להכנת שיעורי בית סוערת עם יאלי, הטפת מוסר סקסית עם עמרי, ואז כנס איתה ועם ענת יחד למיטה. כך יהיו לך 2 נשים ללילה, אם לא תהיה עייף מדי לעשות איתם סקס.
אגב, היא אמרה שגם היא זוכרת אותך, שגם אתה בכלל לא השתנית. וואלה? וואלה, נשאר לך אותו פרצוף של מניאק. מה זה עכשיו שירים קובץ לא חוקי? מה זה לא חוקי? מה? אני אראה לך מה זה לא חוקי. צהריים טובים. היי, מה קורה, אחותי? סבבה. בא לך איזה סנדוויץ'? יש טונה, בולגרית, אחלה של סביח, יש אבוקדו. אפילו סלטים בא לך. בא לי. מה? מה שאמרת. כאילו, סלט. בבקשה. תודה. כמה זה? בשבילך, 15 שקל. זה... keep the change. סבבה. איזה ילדים מגניבים, אה? אחד. שלך? לא, פתאום, ממש לא. כאילו, מגניבים לגמרי, אבל לא שלי. של אחותי. כאילו, זה בעלה של אחותי, וזאת אחותי, תאומה. ענת, תעני ל3, המורה של הבן שלך על הקו. היא חד-הורית, ספורט. הזדמנות, אה? כן. כן. אז תטפלי בזה, הוא הרביץ, אז תקחי אותו לשיחה. אני לא יודעת מה להגיד לך, אבל את לא יכולה להפריע לי בעבודה כל הזמן. חומי? קום, בוא תראה משהו. בוא תראה. הקפיצה אותו הביתה, אתה קולט? איזה רומנטי. מי זאת? הנטשה הזאת? כן, נו, תראה איך הוא מסתכל עליה. יואו, איך זה מזכיר לי אותי בכניסה לבית של ההורים שלי, עם יוגב ששון מיוט 3, איך שאני רציתי שהוא ינשק אותי. לי זה מזכיר את דנה ארזי. וואו, איך שאני רציתי לעשות אותה. כן, תהרוס כל רגע קסום, תהרוס. הופה, הנה הוא מתקרב אליה. מה, הולכת להיות פה נשיקה עכשיו? מותק, זה הבן שלי. 10 שניות, הלשון שלו מגיע לה לשרפת. נו, יאללה, 1, 2, 3... בוא. אין לי אהבה בינתיים. היי, מה קורה? קורה ששניכם סתומים. נראה לכם שאפשר לעשות משהו כשיש לי שני הורים דפוקים שמציצים עליי מהחלון? לא נסחפת בכלל. תשמעי, האמת שהוא צודק, עם כל הכבוד לסקרנות שלנו, אנחנו צריכים ללמוד לכבד את הפרטיות שלו. כן, אה? יש לך את הסיסמה שלו לפייסבוק? ברור. חייבת לבדוק מי זאת הנטשה הזאת. מהמם, נשים לך גם אחרי זה? ברור. היי. רומי? מה? ראיתי את זה. מה? ראיתי איך הסתכלת עליו. שכחי ממנו, הוא לא בקטע של בנות. מה, הוא הומואית? מה פתאום הומואית? סתם תינוק שלא מבין מה טוב בחיים. אני יודעת, הוא לא שם עליי, אבל הוא כזה הורס. אוי, רומילה, את מה? כמו אחותי. יהיה לך כל כך קשה בחיים. אמא אומרת שאני צריכה להיות קשוחה, לשחק אותה hard together. hard to get, צודקת, נכון? היא רק לא הסבירה לי מה זה. מה זה hard to get? hard to get זה לא לתת לבנים את מה שהם רוצים, ואז הם נטרפים מזה. לא לתת, רומי, לא לתת. hard to get. hard to get. בחיים אתה לא מקבל את זה. טוב. מה הבעיה שלך? תני להוציא את החלב. קודם כל תצטרך לעבור דרכי. מי יכול להזיז אותך בכלל? תפיחית על כל הראש, משוגעת. ראיתי איך עשיתי לו hard to get? ראיתי. נראה לך שזה עבד? זה היה מעולה, אבל צריך להתאמן עוד קצת. שנקרא לו? לא, ממש לא. אנחנו נתחיל להתאמן על יאלי.
אוקיי. יאללה. לא משחקת איתך יותר בחיים. אבל מה עשיתי לך, רומי? לא מדברת איתך וגם לא ישנה אצלך יותר. אבל למה? כי אתה עלוב ואני לא חברה שלך, הבנת? מה קרה? עשיתי לו הר טוגט, זה ממש עובד עליו. טוב, רומי, נראה לי שמיצינו. תקשי אליו, נו. תני לו עוד יום, יומיים, שיפקה. הוא עוד יחזור עליי על 4. אני לא מבינה איך יכולת להיות כזאת סתומה. את באמת סתומה. לא, כי את כל הזמן יוצאת עם אנשים דפוקים בראש או נשואים פלוס. הוא לא אמר לי שהוא נשוי, המניאק. שאלת? לא. די, שלי, נו, באמת, תמצאי לך כבר מישהו נורמלי. איזה נורמלי? איפה? הם נכחדו הנורמליים. עוד שנייה, ביציות שמתייבשות מחוסר שימוש ואני אמות רווקה זקנה כמו דודה לאה. מה פתאום? השתגעת, דודה לאה הייתה אישה רעה, מכוערת, גמדה עם שפם. את יפה, את מקסימה, את מוכשרת, את מורידה את השפם. נכון. אבל למה החיים שלי כאלה דפוקים ומשעממים? החיים שלך לא דפוקים ומשעממים. אם כבר החיים שלי דפוקים ומשעממים. מה פתאום החיים שלך לא דפוקים ומשעממים? איפה? אני מלוואי עליי, אני מקנאה בך. לא, את לא. כן, היא כן. לא. כן. גם אני רוצה בית ומשפחה וילדים כמו שיש לך, זה הכל. בינתיים הזמן עובר ואני חיה חיים עלובים. אוי, די, נו, באמת, החיים שלך לא עלובים, שלי. מה את עושה היום, למשל? היום? היום, סתם, מה אני עושה היום? היום, אני יודעת, אני הולכת לעשות טריקות בשביל נסיעה לסין. באסה. אחר כך אני הולכת לחדש של טרנטינו עם גליה. ובלילה מכריחים אותי ללכת לאיזו פתיחה משעממת של איזה מועדון בנמל, כי רוצים להכיר לי איזה הייטקיסט זקן בן 50, שבטח אם יש לו כסף, אז יש לו גם קרס. אוי, שיט, שכחתי, המסאז'. זה פסה. מה את עושה היום? אני, היום, כלים, כביסה. היום אני אחליף מצעים גם. אחרי זה, לא יודעת, בערב נעשה ארוחת ערב, ואני אריב עם הילדים על שיעורים, ואז אני שוב עושה כלים. החיים שלי עלובים, שלי. לא, די, תפסיקי. החיים שלך לא עלובים. רוצה לבוא איתי מסיבה בנמל? מה? בנמל? כן. תגידי, מה, אני בעונש? תודה לאל שאני נשואה ויש לי ילדים ואני פטורה מהזוועות האלה, תודה לאל. לא, חיים שלי עלובים, אין, אני אגמור כמו דודה לאה, אני יודעת את זה. גלמודה ובודדה, ואפילו בהלוויה שלי, הרבי יצטרך להתקשר לבית כנסת, להזמין איזה 10 אנשים בשביל לקבור אותי בדיוק כמו דודה לאה. טוב, די, שלי, די, אוקיי? החיים שלך עלובים, החיים שלי עלובים, לא מדברים על זה יותר. אוקיי. אוקיי? בואי פשוט נשנה נושא, סבבה? סבבה. אוקיי. את שומעת איזה סקס מדהים היה לי שבוע שעבר עם יאיר? לא, אל תבכי, שלי, יאלי נכנס באמצע. נו, מה יש לספר? מה יש לספר? תביא קצת פרטים לאבא שלך, אל תהיה כזה בונקר. איך החברה החדשה הזו שלך? זורמת, אה? אני יוצא בה בקרוב. תרגע, טוב, אני מתה שכבר לא. מה אתה אומר? אני לא ידעתי. טוב, איך אני אדע? אתה לא מספר לי שום דבר. האמת, תדע לך, זה ממש לא נורא. באמת, לא אסון כזה גדול. תדע לך שאני מההתחלה, היא לא מצא חן בעיניי. באמת, נסית כזה. טוב, הם כולם כאלה, אין מה לעשות. הם באים מתרבות אחרת. כל היום רק שותים וודקה, מסתובבים מאף למעלה, בטוחים שהם הכי אינטליגנטים מכולם. סנובים כאלה. גם יש לה ציצי, נורא קטן. חזרנו. מי? ממי, אני ונטשה. טוב. ציצי קטן זה לא כזה אסון, אתה יודע, זה בכל זאת קומפקטי כזה גם. אם יותר נוח לרוץ איתם, זה לא מתברדק. כן, מה נשמע? אהלן. בדרך, תכף מגיע. יכול ללך? בסדר, אני יודעת. מה, את רוצה קפה? חמודי, סיוון התקשרה אליך. אהלן בנים. שמעת? מה, יש לו חברה?
אני יודעת, הסיוון הזו מתקשרת 4 פעמים ביום, לא שם עליה. אולי לא מוצאת חן בעיניו? בלונדינית עם גוף של דוגמנית. כולם דלוקים עליה, הוא לא. זה לא קצת מוקדם בשבילו? היום הכל הרבה יותר מוקדם, קובי. תאמין לי, עם כל מה שהם רואים בטלוויזיה, הוא יודע יותר ממני. לא יודעת, אולי אני עושה משהו לא בסדר, אתה מבין? אולי אני פשוט צריכה לקחת אותו לשיחה ולהסביר לו שאין שום דבר רע בקשר עם בת. רוצה שאני אסביר לו? מה, באמת, קובי? האמת שאם זה יבוא ממך, זה מה זה יקל עליי. בכיף. אני עולה אליו עכשיו, מסביר לו איך צריך להתחיל עם בנות. בסדר. תודה, קובי, אני חייבת לך. בנות אוהבות שמשקיעים בהם, שמקשיבים לשטויות שלהם, זה הכל. אם אתה מקשיב לקשקושים שלה, על חברות שלה, אחר כך אתה יכול לעשות איתם מה שאתה רוצה. ונשיקות, מלא נשיקות, כל הזמן, רק נשיקות, ים נשיקות, שעות של נשיקות, ואחר כך אתה יכול לעשות מה שבא לך. אתה מבין? הבנתי שהיא די מפותחת, הבלונדינית שלך, אז בטח ילך לך קל מאוד. הבנת? דיברתי איתו. נראה לי שהכל יהיה בסדר, והוא קצת בשוק, אבל זה יחלחל אליו. מחר הוא מחזיר טלפון לבלונדינית, ולא נראה לי שיאלי יפחד יותר מבנות. איזה יאלי? מה פתאום יאלי? אני דיברתי על עומרי. תגיד לי, אתה השתגעת? מה עשית לילד שלי? יאלי! יאלי! יאיר לא היה אמור לחזור כבר? מה זה, רומי? מה את עושה פה? כלום. אני עוזרת לאמא שלך לאסוף כביסה. כן, יאללה, תצאי. 1, 2. איף, הסרחתי את כל החדר מהבושם המסריח שלך. אוף. מה זה? רומי, בואי לכאן מיד, עכשיו! לא עונה לך, גם אם תקרא לי 1000 פעם, לא עונה. דניאל, בוא תיקח את הכביסה שלך. בבקשה. מה, הכל בסדר? לנטשה יש מחר יום הולדת. מזל טוב. מה, דניאל? מה, אתה רוצה לקנות לה מתנה או משהו? זהו, שאני לא יודע, אני אמור לקנות לה? כן, למה לא? לא יודע, שלא תחשוב שאני מעניין שלה. אז אולי פשוט תירק עליה ביום הולדת שלה. נו, אמא, אני מתכוונת שהיא לא תחשוב שאני... מאוהב בה? נו, אמא, לא גזעת בכלל, שלא תחשוב שאני מתלהב. אוקיי. אז על מה חשבת? יש לך איזה רעיון? לא. מה עם פרחים? אוקיי, סליחה. איפה פגשת אותה פעם ראשונה? מה הקשר? איפה, נו? באימון של הכדורסל, היא באה לעודד אותנו. באמת? ואיך שמת לב אליה? בואי נגיד שהיא די בלטה בשטח, כל פעם שקלעתי סל היא קפצה כמו משוגעת. כן? מה, ואז היא נשארה לחכות לך אחרי האימון? נשארה כבדת הצמיד שלה, הוא נפל מהקפיצות. ואתה עזרת לה לחפש? שעות, אבל לא מצאנו כלום. נו, אז הנה, יש לי רעיון למתנה בשבילך, תקנה לה משהו שיזכיר לה את הפגישה הראשונה שלכם. וואי, בוא נעים את גאונט, נקנה לכדורסל. תודה. כיף, מה, אין בעד מה. זאת פעם אחרונה שאתם עושים אמבטיה ביחד בבית הזה. זה ברור? אבל למה אבא? ככה, כי ככה אני אמרתי וזהו. רגע, ודוש מותר לנו? לא היה לי, גם לא דוש. אבל איך רומי תסבן לעצמה את הגב ואת הטוסי? נכון, אני לא מגיעה. זה לא מעניין אותי. היא תסתדר. את רוצה להמשיך לבוא לישון אצלנו, נכון, רומי? כן. יפה. אז אין יותר אמבטיה משותפת. מצידי, תלכו לישון מטונפים. אבל אמבטיה ביחד? לא. לא ולא. בסדר. יפה. אז אני יכולה עם עומרי?
איף, איזה ריח. סתום את הפה. סתום את האף אני אסתום. ריח מוות. וואו, דניאל, מה זה, השקעת? ממש חגיגת אביב במחלקת הבשמים. די, נו, רד ממנו כבר. מה, דניאל, אתה יוצא? לא, זה לכבודנו כל המכת ריח הזה. אני פותח. איזה התלהבות. דרך הוצאה הוא דפק בו. היי. היי. מה קורה? מה זה, מה קורה לנטשה? השתשפה קצת, לא? טוב, אנחנו זזנו. רגע, שנייה. היי. אהלן, אני שרה. היי, נעים מאוד. אני ענת, אימא של המכוער הזה. וזה יאיר, אבא שלו, כמו שאת רואה, כיעור ממנו. יאיר, בוא תגיד שלום. הוא אוכל. טוב, אנחנו משוחררים? כן, ברור. תבלו, תעשו חיים, שמרו על עצמכם. ביי. היי, איזה חמודה. מה? לא, אני לא מאמינה, זה מפריע לך. ברור. מה, את לא ראית? לא מאמינה, אתה כזה גזען? מי גזען? אתה. מה? מה? עד לפה אני שומעת את המחשבות שלך. מה, אין מספיק בחורות בבית ספר שהוא צריך לצאת עם רוסיות או אתיופיות? מה תביא את המוח? זה בכלל לא מפריע לי שהיא רוסיה. אני רק לא מבין למה הוא יוצא רק עם בחורות, עם כזה ציצי קטן. מה זה? אני חייב לעשות לו על זה שיחה, דחוף. אני קוראת פה כתבה מאוד מעניינת על איך לשמור על מתח רומנטי בחיי נישואים גם אחרי 20 שנה של זוגיות. נו, איך? אז אחת העצות שהם נותנים פה זה סתם להתחבק ולהתנשק ככה, בשביל הכיף, בלי קשר לסקס. מה הכיף בזה? אוי, חום, בחייך, באמת. מה? מה, איפה הרומנטיקה שהייתה פעם ביחסים שלנו? היום כל הזוגיות שלנו זה או סידורים לילדים, או סקס. למה שלא תביא לי זר פרחים? עזוב זר, פרח, אחד. באמת, למה שלא נלך לים, נתחבק, נתנשק מול השקיעה, נלך לרקוד איפשהו, או אתה יודע מה, סתם, נשתה כוס יין במיטה לפני שאנחנו עושים סקס. כן. צודקת. לאן אתה הולך? מה? אני יורד למטה להביא יין. דפוק איזה כוסית, נרביץ איזה קוויקי, וואלה כבר, 11:30 בלילה, יש עבודה מחר. כנס למיטה, תלחץ על הכפתור של הקיצור דרך ישר לקוויקי. רוצה עוד לישון. יין הוא מביא לי עכשיו. מה קורה לך? דניאל עוד לא חזר. בסדר, אולי הוא חוגג עם האתיופית הזאת באיזה גינה ציבורית. אני שמעתי שאלה הוא... טוב, תתקשרי אליו. הוא לא עונה, גאון. בסדר, אולי נגמר לו הבטריה, חשבת את זה? אבל זה בדיוק העניין. זה לא מתאים לו, באמת. יש לו מחר בית ספר, דניאל מאוד אחראי בדרך כלל. אחראי, לא אחראי. אני כבר אמרתי לך שיש לי גבר שמגיע לגיל ההתבגרות, הוא לא רואה בעיניים. באתיופית הזאת, נראה לי יש עליה כוח בלי עין הרע. מאיפה אתה מביא את זה בדיוק? אתיופית? עם האתיופים האלה לא היה להם כוח. איך הם הולכים ברגל מאדיס אבבה לאור יהודה? חומי. מה? אולי הם לקחו טרמפ וחטפו אותם. מה? אולי הייתה תאונה. אולי הם באמת הלכו לאיזה גינה ציבורית ותקפו אותם שם. שישי. אבל חומי, היום זה לא כמו שהיה אצלנו, באמת. היום בני הנוער מגיעים לפגישה שנייה, הם נותנים בראש. צודקת. אנחנו חיכינו לשלישית. תראה אותנו בחיי, אנחנו עומדים פה כמו שני מטומטמים ומקשקשים בשכל, כשהילד שלנו שוכב שם פצוע באיזה צומת, שותת דם, אולי אנסו אותו. מי? מי אנסו אותו? האתיופית? יואו, לא תסתמו כבר את הפה, מנסים לישון פה. מה זה? מה זה? דניאל, מתי חזרת?
מזמן, אבל נרדמתי מול הטלוויזיה. טוב, נו, יש לי מחר בית ספר. בטח, עמודי. לילה טוב, סליחה. לילה טוב. אמא שלך הזאת היסטרית, אין דברים כאלה. חשבה שהאתיופית אנסה אותך. סליחה על הפדיחות שההורים שלי עשו. טוב, אני אזוז? מה, נו, עזבי אותך, שרה, נו, באמת, אל תתרגשי מהם. גם איך תגיעי עכשיו הביתה? ברגל? מה זה בשבילי 10 קילומטר? הלכתי ברגל את כל דרך זאת מאדיס אבבה, לא? שרה? דניאל, מה זה הרעש הזה? מה אתה מחפש? קרח דחוף.